Tufi Mari Awad, Sapirli Madua Atapo. היה לי חלום בלילה שרודף אותי כל הזמן. ומה חלמת? חלמתי שאנחנו יורים טילים והורגים איזה 100 יהודים. ואז היהודים מנסים להפציץ בחזרה ולא פוגעים בכלום. ואז אנחנו יורים עליהם עוד טילים, עוד יותר גדולים, והורגים איזה 1,000 יהודים בבת אחת. כן, ומה קרה אחר כך? ואז הם מתחילים לפחד מאיתנו ובורחים למרכז. אבל יש לנו כבר טילים הרבה יותר חזקים, ואנחנו יורים עליהם פצצת אטום, והורגים איזה 1,000,000 יהודים. 1,000,000. ואז הגיע החלק הכי גרוע, שממש קשה לי לדבר עליו. מה? התעוררתי! שוקר. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. אלחנן השבוע במילואים, ורונית... גם במילואים. אני מירי, זה יניב, ונפתח בכמה ידיעות. סופת ההוריקן אירין שהכתה בניו יורק גרמה בסופו של דבר למספר קטן של הצפות. בארצות הברית מודים, זו לא הפעם הראשונה שהבטיחו לנו גאות סוחפת, ולבסוף מצאנו את עצמנו בשפל. מצרים אומרת כי כוחות צבא נכנסו לסיני כדי להילחם בקיני מחבלים. זאת בשעה שהמונים במצרים ממשיכים להפגין ולדרוש מלחמה בישראל. דובר הצבא המצרי מוסר, לישראל אין מה לחשוש. במידת הצורך נצא מסיני, אנחנו מנוסים בלעשות את זה מהר. הנשיא אובמה נשא נאום... רגע מירי, יש לנו איתות מכתבנו חופר שמח בהפגנה, חופר שלום, מה המצב? רונית, זה פשוט מדהים מה שקורה פה. אני יניב. סליחה רונית, יניב. למרות הניסיונות להציג את המחאה כאילו היא נכנסת, יצאו היום בחמש אחר הצהריים מאות אלפי אנשים כאיש אחד למחאה ספונטנית. התמונות מדברות בעד עצמן. חופר, זה פקק תנועה. אכן כך. המפגינים יצרו פקק אדיר שממש חוסם את התנועה בתל אביב. זה קריאת תיגר על מדיניות הממשלה ועל... הכסף לחרדים. הכסף לחרדים, בדיוק, חרדים. זו הירידה מדרך השלום לאיילון. זה פשוט פקק. כן, אה? אז ארד מסבירה את זה שכולם צופרים לאות מחאה ו... טוב, חופר, אנחנו נחזור לך יותר מאוחר. לנושא הבא. המקורות שלי אומרים שעוד מעט ריטה תבוא. תאותת לנו כשהיא תגיע. הנשיא אובמה נשא נאום בו בירך את המורדים בלוב על הפלת משטר, קדאפי. שלום ליועץ הנשיא לענייני הבנת המציאות, מר ג'ון זולו קורלי. וואו, מן, באתי לכם באמצע החגיגות, מן. מה אתם חוגגים? את הפלת הרודן, שעינה ורצח אלפים, דיכא את החופש ושלל זכויות אדם, וכעת יקום מנהיג, מן. שישנה הכל. שיענה וירצח אלפים, ידכא את החופש וישלול זכויות אדם. Yeah, man! Celebration, man! רגע, מה ההבדל בין הרודן למנהיג? יש הבדל ענק. רודן הוא זה שמפסיד, ומנהיג הוא זה שמנצח, you know? ובאיזה נקודה זה משתנה? It's simple. Look. זה המורדים, זה קדאפי, אוקיי? הוא בנסיגה, אבל עדיין מנהיג, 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 המורדים נכנסים לטריפולי, רודן. עכשיו הוא דוחף בחזרה, דוחף, הטנק של קדאפי מתקדם, רודן, רודן, פחות רודן, עוד פחות רודן, מנהיג, אוקיי? ומה הוא כשהוא מפסיד? הומו. חשבתי שאתם ליברלים. אנחנו כן, אבל הערבים לא. לכן אנחנו תמיד משתילים ב... לכן זה מצחיק שתמיד אנחנו מוצאים אצל הטיפוסים האלה קלטות של גיי פורן. והוא מסתובב עם סמלה. ג'ון, בשורה התחתונה אתה אומר שאין הבדל בין המורדים לקדאפי. Oh my god, מה פתאום, הם הרבה יותר גרועים מקדאפי. אז למה תמכתם בהם? כי אחרי הרבה דיונים מדיניים הגענו למסקנה שזה מרגש. בכל סרט המורדים זה עם שערות ככה ברוח ועומד על גבעה ומסתכל באופק and you hear the music, you know. הם רוצחים את העם שלהם רק אחר כך, אבל הקהל כבר הלך הביתה. תגיד, אפשר לעשן את זה? מה עם הצדק והדמוקרטיה? את זה דווקא אפשר לעשן, אם מגלגלים את החוקה ושמים בפנים חומר טוב. לא, אני מתכוונת עקרונית. לאובמה לא אכפת מצדק ודמוקרטיה? Of course, הוא אפילו הפעיל את נשק יום הדין. ונעם על זה.
הוא אמר, אנו מאמינים בצדק ודמוקרטיה, ככה אמר. ועמד ככה על גבעה, מסתכל באופק ושערות ברוח, ומיוזיק, אולי המיוזיק היה מה-LSD. אז גם היחס שלו לחמאס בעזה. אתה מתכוון לממשלת החמאס. ממשלת? הסברתי לך כבר. אתם דופקים אותם, הם טרוריסטים. תקו, ארגון. הם דופקים אתכם, ממשלת. You see? ואם ימצאו נפט אצלהם, חבל הזמן. אובמה יעשה רוטציה עם הניה, ואצל ביבי ימצאו גיי פורן. אבל לאסד כבר קראתם בפירוש רודן. טוב, מנהיג צריך עם, אוקיי? אסד כבר חיסל את שלו. אם אובמה ימשיך ככה, מה יהיה בבחירות? תלוי, אם אובמה ינצח, או אם המועמד אובמה יגיע לסיבוב שני, או אם המאגר מקניה אובמה יפסיד ונמצא אצלו קלטת, you know? הכל בידיים שלו. וואנה שחטה. עיתונאי הג'רוזלם פוסט, לארי דרפנר, פותר לאחר שהצדיק בתורו רצח ישראלים בפעולות טרור של פלסטינים. דרפנר בתגובה, אני לא דואג, אני בטוח שאמצא עבודה במקום המזדהה עם עמדותיי. דיאגו מרדונה עבר לאמן בדובאי את קבוצת אל וואסל, ובעת שהוצג במסיבת העיתונאים קרא, תחי פלסטין. כדורגלן העבר הגדול שהרוויח 10 מיליון דולר לשנה הוסיף, שבישראל לא יבואו אליי בטענות, אצלם צועקים את זה עבור סכומים גדולים יותר. יש לנו איתות על עוד מוקד של הפגנות מחאה, אליך החופר שמח. איפה אתה? כאן בירושלים התקבצו המונים, כ-12,000 איש להערכת המשטרה, וקוראים סיסמאות בקולי קולות. מירי, הנה תראו. זה מדהים ומרגש, הוכחה לכך שהמחאה לא מתה. אבל זה לא... זה לא מה? משחק של ביתר ירושלים? ביתר, הפועל, זה לא הזמן למחלוקות, זאת מחאה של כולם. אני חושבת שזה משחק של ביתר נגד קריית שמונה. הם, כן, אבל זה מה שמוכיח ש... שגם הפריפריה משתתפת במחאה. אוי, הוצאת לי את הפילים מהמה, יניב. אבל יש עוד משהו, שימו לב, את המחאה הזאת אי אפשר להפסיק. חופר, תודה. אנחנו נחזור אליך בהמשך. פרסומת אחת וחזרנו. יישארו עמנו. פלסטיני יקר, האם קמת הבוקר רגוע? הכל שקט ואדם לא עולה לראש? אל דאגה! קח קריזון ויחזור השיגעון! גלולה אחת מספיקה ללא פחות מ-12 שעות. ההשפעה מיידית. הלאה, הלאה, הלאה! לגלולה אין תופעות לוואי חוץ מכמה קפיצות בלסת, והיא מתאימה לכל גיל מפעוטון ומעלה. אני פעם הייתי מה זה רגועה, החיים שלי היו וואלה משעממים. מאז שאני לוקחת קריזון, וואלה אני רוצה שכל הילדים שלי יהיו שהידים. למזמינים בעשר הדקות הקרובות צמיג חינם, דגל ישראל ומצית. קריזון לפלסטיני הנכון. להשיג במסגד הקרוב לביתך. אללה אללה! הוואד אצל הפסיכולוג, טייק טו, אקשן! ואז הם מתחילים לפחד מאיתנו ובורחים למרכז, אבל לנו יש כבר טילים הרבה יותר חזקים, ואנחנו יורים עליהם פצצת אטום. אטום והורגים איזה מיליון יהודים. אני מצטער, אני לא יכול להמשיך במערכון הזה. קאט, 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 למה, מה הבעיה? רבק, מיליון יהודים, מיליון יהודים השתגענו, מה יחשבו עלינו כולם? דווקא חשבתי שלך לא תהיה שום בעיה עם זה. יש שם איזה 6-7 מיליון יהודים. מה זה מיליון? מה עם כל השאר? לא, אני לא מוכן לעשות את המערכון הזה, לא מוכן. לא עושה את המערכון הזה, תעזוב אותי, לא עושה. מירי? מירי! כן, חופר. איפה אתה עכשיו? מירי, אני באם כל ההפגנות. מאות אלפים בהפגנה שקטה שאומרת הכל. אני לא רואה אף אחד. זה העניין, מירי. מאות אלפים פה יושבים בבתים, צופים בטלוויזיה או נמצאים בעבודה, ובזה שהם לא יוצאים לרחוב הם מביאים את מחאתם השקטה על כך ש... חופר, תודה רבה. רגע, אני ראיין את אחד המפגינים, חכה, אני אדפוק בדלת. חופר, תודה. מה אתה אומר על זה? לא להאמין. נכון? עכשיו ביבי יהיה חייב להקשיב לעם. כן. נסיים בידיעה משמחת. מפכ"ל המשטרה ציין את גבורתם של שוטרי מג"ב שהשתלטו ללא יריות על המחבל שדרס ודקר אנשים בתל אביב.
המפכ"ל אמר, אמנם כמה אנשים ושוטרים נפצעו, אך זה מחיר פעוט לעומת החיסכון בתחמושת. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה! בהחלט, יש עוד משהו שאתה מעוניין לחלוק עם לי? לא, אמיצה זהו! יקום המנהיג! זה נורא מתאים, הדמות הזאת מצחיקה אותי. עיתונות אמיצה, מן! אני לא יכול, אני לא יכול. למה?